הזוהר הקדוש, הדף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים קל"ה, קל"ו. אנחנו נמצאים בעוד קמ"ו, ואנחנו עדיין בהבנה, בצורך להבין, והיום אנחנו מסיימים את המאמר הזה, אבל זה מעין, יש המשך לזה במאמר הבא, להבין את ג' הנאורין, ג' האורות, שמתפשטים מג' החיות העליונות, כתוצאה מההערה של יעקב אבינו שעושה את הזיווג העליון. אנחנו רואים שמשה רבנו שעשה את הזיווג למעלה לא הספיק להוריד את כל האורות, ויעקב פגע בו, המלאך פגע בירך יעקב, וברגע שתקע כף ירך יעקב אז המלאך נתגבר עליו, ויעקב לא יכול היה לעשות את התיקון למטה מחזה. האמת היא שהוא בא לעשות את התיקון למטה מחזה, אבל יעקב שייך למדרגת התפארת, למעלה מחזה, ולכן לא יכול היה לעשות את התיקון. נקרא בעוד קמ"ו, למדנו בהמשך שדוד המלך בא ועשה את התיקון שם על ידי בזמן שמואל, שהיה כנגד נצח ועוד, נדבר מזה יותר היום. מה הייתה מה איתך לשיער אחד יעקב? בגינדי התקרב בי סתר מסעבה ונקי תוקפה מיני ואיתה כבד שמואל ועלדה עתה לעד קרה דדה יהיו יער אחד ישראל דכתיב וגם נצח ישראל ועלדה כל מילוי הבו בדינה בשירותה ובסופה. עוד קמ"ו הסולם שואל, מהו הטעם שנחלש ירך יעקב? משיב, משום שצד הטומאה קרב אליו ולקח חיזוק ממנו, ואז נגלה החיסרון פני האדם כנענו. יש פה עניין מאוד חשוב שאומר לנו פה כלל, בכל מקום שיש חיסרון בקדושה, נאחז שם הסתרא אחרא. הכלל הזה, אנחנו מכירים אותו, כל בן אדם יכול ממש להרגיש את זה, שכאשר הוא לא עסוק בקדושה, יש לו חיסרון בקדושה, מיד נאחז שם הסתרא אחרא. עד כדי כך, שהאדם הפך להיות כזה, שכדי להתעסק בקדושה, הוא צריך להתגבר על הסתרא אחרא, כי הסתרא אחרא מושכת אותו מאוד חזק לדברים שהם שונים מדרך תורה. יש עניין לכן שאדם כשהוא לומד ילמד באופן רציף ולא יסטה בלימודו. כאשר אנשים סוטים בלימודם אז הם עלולים להתחייב בנפשם, כפי שכתוב במסכת ברכות, שכל המסתכל אילן ואומר מה נאה אילן זה מסתכן בנפשו. דהיינו, כל מי שמסתכל על האילן שנקרא עץ הדעת טוב ורע ואומר מה נאה אילן זה בתוך הדעת, אני רוצה להשיג את כל הדברים, ומסתכל על החוכמה שלומד ולומר, אומר מה נאה הדעת המצויה פה, כמה אני יכול לקבל מזה, מתחייב בנפשו. אנשים חושבים שאם הוא נוסע באוטו ורואה בחוץ עץ יפה, ועל זה מדברים. אז הנושא הזה שכשיש מקום של חיסרון בקדושה הוא סוג של עבודה שאדם צריך למלא את זמנו בקדושה, כי החיסרון בקדושה בהכרח גורם לאדם לרצות ליהנות. ויותר מכך, כשאדם היה בקדושה וקיבל איזה שהם תענוגים של קדושה ואז הוא לא מתעסק בקדושה, מיד נוצר חלל בקרבו שמשהו חסר לו, ואז הוא מתמלא הרבה פעמים מדברים גרועים, עד שרואים שאנשים שהיו מתעסקים בקדושה פתאום עושים דברים גרועים ביותר, ולא ברור איך אדם שהתעסק בכזאת קדושה עושה כאלה דברים שהם אפילו אנשים רגילים לא עושים אותם. אז יש לו תשובה רגילה שככל שאדם גדול יצרו גדול ממנו, אבל צריכים להבין שכשאדם חווה חוויות רוחניות שהן חוויות משמעותיות, אז כאשר האור הזה הוא לא מתעסק בקדושה והאור הזה מסתלק ממנו, אז הוא מרגיש חיסרון. עכשיו התעסקות בקדושה היא כבר רחוקה ממנו והסתרא אחרא מפריעה לו, אז בהכרח הוא חייב את האור הזה, חייב את ההרגשה הזאת, אז הוא הולך להשיג את זה מהטומאה. ואז הטומאה, אם הוא רוצה
את האור הזה, אז היא צריכה להוריד אותו ממש נמוך מאוד כדי להשיג את האור הזה. והפלא שהוא משיג את האור הזה, משיג אור דומה, שזה נראה אור בעל עוצמה, וזה מסתלק ממנו, והוא שוב רודף אחרי זה. והוא רואה שזה לא משהו חיפש. אבל עכשיו כבר אין לו כוח לא לרדוף אחרי זה. צריך לשים לב לזה. ונתעכב התיקון עד שמואל, כי יעקב לא הצליח לתקן. ועל כן בא שמואל להזכיר שזהו ירח ישראל שכתוב, וגם נצח ישראל. מה להזכיר? תדעו לכם, פה אתם לא מתוקנים מבחינת הנצח. והרי הנצח הוא מתחת לחזה, ומתחת לחזה זה קו שמאל, קו של חיסרון, לכן היה צריך להתנבא עליהם נבואות קשות. פירוש, כי בית שמות לזעיר אנפין, האמת יש לו הרבה יותר שמות בעניין הזה, בית שמות. בית קטנות נקרא יעקב, או מצד התורה אפשר להגיד בית שמות. ובית גדלות נקרא ישראל. זה העניין שצריך לדעת אותו. שונה מאברהם, שכאשר השתנה שמו, אז כבר לא ראוי לקרוא לו אברהם. אברהם, אלא רק אברהם. אבל יעקב וישראל זה שמות של קטנות וגדלות, שאדם נמצא בקטנות וגדלות, ושניהם קדושים. אבל אברהם, שבהיותו רק אברהם טרם קיבל את הקדושה, לא נכון להזכיר את שמו, כדי לא לדבר כמו לשון הרע עליו, לא להזכיר נשכחות של אדם שעשה מעשים רעים. ועניין הכתוב, ותקע כף ירך יעקב, הוא בעת שנקרא יעקב, היה עדיין בקטנות. שאז בית הספירות נצח ועוד, כי ירך אחת הן, שהן נמצאות למטה מחזה, ועדיין לא משתמשים בנצח, בזעיר אנפין, לעשות זיווג על חוכמה. כי מבחינת שמאל הן, למדנו שהן מתחת לחזה, לכן הם נקראים שמאל, כדי לומר שהן בחיסרון. למה צריך להגיד שזה בקטנות? כי בגדלות הנהי נכנסים למדרגה, פרסה יורדת והנהי נכנסים למדרגה, אבל בקטנות יש רק כלים דחבת חגת ואורות דחגת נהי, לכן אין נהי דכלים, לכן אומר שהם לא נמצאים במדרגה. אומנם בית שנקרא זעיר אנפין בשם ישראל, עברנו למות כופלה מדי, דיינו בית גדלות נבחלים על הנצח ועוד לבית מדרגות ימין ושמאל. ולפי הרבה בית ששמואל תיקן בחזרה את הנצח, הזכיר עליו השם ישראל, ולכן אמר נצח ישראל, לא ישקר. למה לא אמר נצח יעקב? למה דווקא השתמש בשם ישראל? כדי לומר שעכשיו יש שימוש בנצח, שיורה על גדלות, מבחינת גדלות, שאז הנצח הוא לימין, והעוד הוא לשמאל. שאז הנצח הוא לימין, ואז נאמר, נאמר, וגם נצח ישראל לא ישקר. אז עוד פעם, שמואל שואל, למה לא אומרים אברהם יצחק בישראל? שהוא הרי בגדלות ישראל. התשובה, כדי להורות שעם ישראל, או האנושות כולה, כל הנשמה נולדה קטנה. מרחיב על זה הרבה הרמח"ל, גם בעל הסולם, גם האר"י הקדוש. כדי לומר, שאם האדם היה נולד שלם, ש... יעקב הוא כנגד האדם. אם הוא היה נולד שלם, משמע שלא היה לו מקום לעבודה. רוצה לומר לישראל, לעם ישראל, אתם מבחינת יעקב. ואם אתם רוצים לבוא לישראל, כל הזמן אתם צריכים לעשות את התנועה. מיעקב לישראל, מיעקב לישראל, והתנועה הזו צריכה להיות מתמדת. אם אתם תקבלו את העובדה שאתם יעקב, אז תצטרכו לעשות את התנועה של עם ישראל. אבל אם הייתי מוליד אתכם ישר ישראל, אז הייתם לכאורה לא צריכים לעשות תיקון. לכן האדם צריך לקבל את זה שהוא בא לעולם לתקן, בא לעולם להיות שותף ובא לעולם לעשות יגיע. לכן המנוחה לעתיד לבוא תהיה בתנועה, וזה עניין מאוד חשוב. למה המנוחה תהיה בתנועה? האם המנוחה של הבורא היא בתנועה או לא בתנועה? המנוחה של הבורא היא לא בתנועה, והרי אנחנו רוצים להידמות לבורא. ואם אנחנו רוצים להידמות לבורא, אז היינו צריכים לכאורה לרצות להיות כמוהו במנוחה בלי תנועה.
אז למה צריך לעשות תנועה? נראה לי כי אין בית שלמויות, והשלמות של הנברא היא, היא שלמות תלויה בשלמות של הבורא. אז תמיד צריך את, ה, את התנועה הזאת כלפי, זאת אומרת, להידבק בשלמות ה, ש, שבה יש מנוחה, אבל אנחנו צריכים תמיד את התנועה הזאת. וצריכים להיות שותפים ב, בשלמות הזאת. התשובה שלך היא תשובה נכונה, אני רק אגיד אותה מכיוון אחר. כי התשובה הזאת היא תשובה למה צריך דבקות. אבל אחרי שהשגנו דבקות, למה לא נהיה במנוחה? התשובה היא שהתנועה מעבירה את, את כל בעל התנועה מרצון לרצון. הבורא כל כולו השפעה. אם הוא יעבור לרצון, הוא יעבור לרצון של הבריאה. הבריאה בטבעה, הרצון שלה הוא דבר מת. אם היא לא תנוע מרצונה לכיוון הבורא, והיא תישאר רק במקומה, אז המנוחה שלה היא מוות. ולכן, המצב של המנוחה זה אומר, הגעתי למה שאני. אם אני אהיה רק מה שאני בלי תנועה, שזה נקרא מנוחה, זה מוות. כי הגוף והבריאה טבעו הוא מוות. לכן, מה רוצה סטרחה? מנוחת הגוף. אבל הגוף וגם הרצונות הגופנים מביאים אותנו תמיד לחוסר תנועה. הגוף בטבעו הוא מוות. עוד שואל שלמה, ולמה לא אברהם אלא אברהם שהוא הגדולה? מכיוון שאברהם זה עבודה זרה. ואברהם זה נכנס לקדושה. יעקב זה קדושה. צריך, נולדנו בקדושה עם ישראל. זה עם קדוש להשם. ולכן מותר לרדת לקטנות, אבל קטנות של קדושה. וללכת לעבודה זרה אסור. לכן אברהם אסור, אבל אברהם מותר. ויעקב מותר, לא מותר, חייב לדעת שאני מתחיל מקטנות. אבל קטנות, כמו שאני מתחיל עם המעשה, וצריך להגיע גם לכוונה. לכן אברהם יצדק. ביצחק אין שינוי, כי יצחק הוא קו שמאל, זה כפי שברא הבורא. ובאברהם, שזה ההתעוררות בכלל להתחלת אמונה, זה מעבר מעבודה זרה. אז שינו את שמו ונשאר קבוע, כי צריך לעבור באופן קבוע, לצאת ממצרים ולהיות בעבודת השם. אבל יצחק לא צריך לשנות, ויעקב נע כל הזמן בין קטנות לגדלות, כי הוא קו אמצעי, קו אמצעי קטן, כי הוא מייצג את הבריאה שצריכה להיות כל הזמן בתנועה. ולפי כך בעת ששמואל תיקן בחזרה את הנצח, הזכיר עליו השם ישראל, שיורה על בחינת גדלות, שאז הנצח הוא לימין ועוד לשמאל, ואז נאמר, וגם נצח ישראל לא ישקר. למה? כי לא אדם הוא להילחם. אבל זה נסביר בהמשך. אם כך, רק להבין זה שכאשר מזכיר שמואל בחינת הנצח, זה במצב הגדלות. ועל כן, ועל כך, כי דבריו של שמואל היו בדין בהתחלה ובסוף. איפה ראינו שדבריו של שמואל הם בדין? שבהיות כל עיקרו היה לטהר את הנצח מהחולשה שגרם לו שרו של עשיו. אז מה? האם כאשר באים לטהר מהחולשה אז צריך דין? אומר, על כן הייתה גבורתו, נבואתו, סליחה, בגבורה ודין. כי כן צריכים לתיקוני טהרה. עכשיו, כל מי שמתלונן שקשה לו, אז יבין שלמה עושים לו שיהיה לו קשה? למה? כי הוא לא טהור. הוא צריך טהרה. טהרה מחייבת קושי. גבורה, דין. המעבר ממצרים מחייב מכות. המעבר מעבודה זרה מחייבת לשבור את כל הפסלים. ההתעוררות, היקיצה של האדם מחייבת את זה שיקרה משהו שונה מהרגילות, שיחב לאדם. אם משאירים את האדם ברגילות שלו, אם הוא לא, אם הוא רוצה להתעורר, אז ההתעוררות לא יכולה להיות התעוררות אמיתית, אם הוא לא עושה דבר שונה מהרגילות. לכן הוא צריך לעזוב את הקרקע, כמו שעושים במקווה טהרה. שאם אדם מוכן לעזוב את הקרקע ולהיות רק במי התורה, אז זה כואב לו. אבל זה רק סימן הטהרה הזאת במקווה. אדם כמובן צריך להביא קורבן, אם הוא רוצה להיטהר, אם הוא היה טמא.
והמקווה זה רק הסימן שאני מוכן שוב להיכנס לרחם של הבורא, למי השפיר שישפרו את הוולד ויתנו לו את פעימת הלב הראויה. ששפרה שמשפרת אותו, דהיינו נותנת לו את התארה, ופועה שנותנת לו את האהבה, הם צריכים לתקן את הוולד. לכן תכף תחילת נבואתו ניבא דינים על בית אלי, וכן בסופו ניבא דינים על שאול. אם כך אנחנו רואים שהיות והוא מנבא על התהרה של הנצח שהיה בתומה קודם וצריך להשלמת כלים, לכן הנבואה של שמואל, הייתה נבואה של גבורה ודין. אבל זה דווקא צריך לזכור טוב, כי כן צריכים לתיקוני תהרה. אנשים תמאים, ויש לנו הרבה תומה בעולם, חייב כוח של דין, אי אפשר בלי, ולא לפחד מכם. עוד קוף מהם זין. ותוקות שברוכה לי לילה לבטר בעוד. אי מתי לבטר תמשך מלכין. ועל דה שקיל אי הוא כמשה ואהרון. מה משה ואהרון בטרן סיטרין דלילה? אפו לטאטה כגב נדין וטרן סיטרין. ומה נינון לצחו בעוד? כגב נדה משה ואהרון דלילה. וכל הוא דרגין אחידן דה בדה. תכתיב משה ואהרון בכהניו, הוא שמואל בקורא שמו, דה שיט סיטרין התקללו ואחידן דה בדה. עוד קוף ממזיין הסולם. ועל כן, סליחה, ועוד כלל, ועוד כלל אותו הקדוש ברוך הוא גם בספירת הוד. אמתי לבדר, לבטר, תמשך מלכי, כשהוא משך את המלאכים, את שאול ודוד, ושואל להם מתי, כלל אותו הקדוש ברוך הוא, בהוד. הוא משיב, בית שמשך המלאכים, שאול ודוד. הוא כותב. ועל כן שקול שמואל כמשה ואהרון. מה זה שקול? הם היו למעלה מחזה, או למטה מחזה. מה משה ואהרון היו נבדלים לבית צדדים, ימין ושמאל, של מעלה, דהיינו למעלה מחזה, כך שמואל, למטה, דהיינו מבחינתו, שהיה מבחינת מחזה או למטה, לזירנפין, היה כמוהם, בבית צדדים, ימין ושמאל. לכן, כשאומרים, ששמואל היה שקול כמו משה ואהרון, אין הכוונה שהוא היה גדול כמוהם. גם משה וגם אהרון, כל אחד מהם בנפרד היו גדולים מאוד לאין שיעור משמואל. אלא שכל בחינה למעלה מחזה גדולה מכל בחינה שלמטה מחזה. אלא אם כן היא פנימית. פה שמואל, בחינה חיצונית, למטה מחזה, היא ודאי יותר קטנה מבחינתו של משה ואהרון. אבל יש לה דבר דומה. גם היא נכללת בבית צדדים כמו משה ואהרון, שכל אחד מהם היה צד אחד. ומי הם אלו בית צדדים? הם נצח ועוד. ואף על פי שהיו כאן רק צד אחד. למה הם היו צד אחד? דהיינו במצב הקטנות. שהיו שניהם שמאל, שכתוב ירח בלשון יחיד, כתוב ירחו. למה ירחו בלשון יחיד? שאל הזוהר וענה, מכיוון שהם למטה מחזה שניהם קו שמאל ואין ביניהם הבדל. כל מקום על ידי שמואל נבדלו לבית צדדים כמו משה ואהרון של מעלה. מכיוון, למה לידי שמואל הם נפרדו? מכיוון ששמואל דאג להשלמת כלים. להשלמת כלים זה אומר שקיבלו את הכלים שלמטה. וזה נקרא טהרה. כשמעלים את הכלים מהמקום הנמוך, אז צריכים לתאר אותם. הטהרה של הכלים היא עבודה של שמואל. הרי ששקול שמואל אף על פי שהוא מחזהו למטה, כמו משה ואהרון, שהם מחזהו למעלה, כי שמואל העלה
את הנהי, שמחזהו למטה דזון, להיכלל בזיווג דפני אדם, שבחגת דזון למעלה מחזה. ואז נפרדו הנצח ועוד, שמחזהו למטה ונעשו לבית צדדים. כמו החסד והגבורה, שמחזהו ולמעלה. וזה שכותב בקולו, דרגין, אחידן דבדה, שעל ידי שמואל נכללו כל המדרגות, זו בזו, כי על כן נעשה שקול כמשה ואהרון. כמרומז מה כתוב משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, בקורא שמו. שערי שש קצוות, חגת נהי, נכללו זה בזה, שנהי עלו לחגת, בהיגדלות. שאלה נהי שמחזה ולמטה, וכללם בחגת שלמעלה מחזה. דהיינו שהמשיך מנקודת החולם לתוך הנצח, ומנקודת השרוק לתוך ההוד. מנקודת החריג לתוך היסוד. אין מה להסביר את זה, זה קצת ארוך. ונמצאים נכללים כל השישה צדדים זה בזה, שהנצח בקו ימין יתחבר עם החסד, ועוד בקו שמאל יתחבר עם הגבורה, והיסוד בקו אמצעי עם התפארת. וכולם יתחברו בפני האדם שהוא מלכות. זאת אומרת, מה שמואל עשה? חיבר את הקו ימין, חיבר את הלמטה מחזה, למעלה מחזה, אבל גם למעלה מחזה על המדרגה יותר גבוהה. אולי הכללם בזה, אבל הוא נתן גדלות למדרגה. גדלות זה אומר שנהיו מלאכים, והמלאכים האלה הוא העלה את בחינת נצח ועוד, וזה נתן גדלות למדרגה. עוד קופים חטא. כמה דילים יחידן משה ואהרון ושמואל ופחי יחידן יעקב משה ויוסף. יעקב מראי דבטה. מית יעקב נתן משה ואתה. ומה נילה בחייו? יוסף על ידי די יעקב ומשה אהבה צדיק. קוף ממחת הסולם. כמו שימין ושמאל שלמעלה מחזה, שם משה והארון נאחזים ומיוחדים בימין ושמאל שלמטה מחזה שהוא שמואל. זה אמר באות הקודמת. כן, נאחזים ומתייחדים, אז אומר ששמואל והארון הם נחשבים ללמעלה מחזה. זה גם קצת קשה, מאיפה פתאום המציא לנו את משה והארון? הרי אמרנו תמיד שלמעלה מחזה זה אברהם ויצחק. פתאום יש לנו את משה והארון? לא הסביר. אומר, כן, נאחזים ומתייחסים הקו אמצעי. אז קו ימין עלה לקו ימין. לפי העניין הזה אומר שיש למעלה מחזה את משה ואהרון, ושמואל העלה את הנצח וההוד שהם כנגד שמואל ביחד, אבל זה לא קו אמצעי, אלא שניהם יחד זה שמואל, והוא העלה את הנצח למשה ואת ההוד לאהרון. אבל אומר, יש גם קו אמצעי. כן, נחזים מתחתים מהקו אמצעי של מעלה שהוא תפארת, שמבחינת יעקב ומשה, שפה יש תפארת כמו שבימין ושמאל יש חסד וגבורה, באמצע יש תפארת, וזה מבחינת יעקב ומשה. ולמטה יש את יוסף שהוא מבחינת יסוד, אז הוא אומר שגם הוא היסוד יוסף עולה לבחינת יעקב ומשה. הרי שכל השישה צדדים התכללו והתאחדו זה בזה. דלת צדדים דה משה, אהרון ושמואל. ששמואל יש לו בית צדדים. ובית צדדים של יעקב ומשה עם יוסף. למה אומר שתפארת זה יעקב ומשה? למה לא בחינה אחת? כי כלולה משניים. ראיתי שמשה, למה גם משה נקרא תפארת וגם יעקב נקרא תפארת, צריך לומר שמשה הוא פנימיות יעקב. אז זה בחינה פנימית וחיצונית של תפארת. יעקב הוא בחינה חיצונית, ומשה הוא בחינה פנימית של מידת התפארת. הנה, הוא אולי אומר את זה פה. וצריך שתדע שיעקב ומשה שניהם מבחינת תפארת הזירנפי.
אלא שפנימיות התפארת הוא סוד משה, וחיצוניות התפארת הוא סוד יעקב. ולכן יעקב מהווה את בחינת החיצוניות, ומשה, תורת משה היא פנימיות כל התורה, זה בחינת האמונה. כמו שהתבהר עוד לפנינו, האמת היא שבהמשך הוא נהיה דעת משה, כמו שהתבהר עוד לפנינו, ולא יקשה לך מה שלמעלה אמר שמשה והארון הם ימין ושמאל של מעלה, וכאן אומר שמשה הוא תפארת, כי יש הרבה בחינות משה. משה הרבה פעמים גם אנחנו אומרים שהוא נצח, אז הוא אומר, אז פעם אתה אומר לי הוא ימין ואחר כך אתה אומר לי הוא אמצע, אבל זה לא קשה כל כך. פה התשובה שלו, יש הרבה בחינות משה, אז מתי אני קורא לו כך ומתי כך, הוא לא אומר כאן. אבל משה זה צד האמונה, או צד המלך, או צד התורה, או צד הדעת העליון, או בחינת ישראל כולם, שהם תחת משה רבנו, אז הוא יקרא נצח, וכן הלאה. יש לו הרבה בחינות, וכל דבר לפי הוראתו. פה בהוראה שלנו, ימין, זה ברור למה הוא יקרא, כי הוא כנגד צד חסד מאוד גדול שהיה משה רבנו. בעל חסד עצום, כמו הסיפור עם רועי הצאן. ובוודאי שהוא קו אמצעי, כי עשה, דרכו נעשה הזיווגים, והוא גם חילה דעת העליון, כמו שלמדנו בתורשי פסח, שער כוונות וכן הלאה. ואין מה להחריב בזה פה, כי הוא לא מספר לנו למה, הוא רק אומר שהרבה מובנים של משה. יעקב הוא בעל הבית, דהיינו הוא היה הרבי, הוא היה בעל הבית של עם ישראל. כמו שראינו שכשהוא נפטר אז הרחיק יוסף את האחים מהשולחן, לא היו קרובים כמו שהיה בזמן יעקב, זה היה אחד החששות שלהם. יעקב הוא בעל הבית, מת יעקב, לקח משה את הבית, הוא פקד עליה, על השכינה הקדושה בחייו. פירוש, אין לך דבר שאין בו פנימיות וחיצוניות. חוק, אפילו במדע, אין דבר שאין לך בו פנימיות וחיצוניות. כי כל מדרגה נחלקת לכלים דפנים, שם כתר וחוכמה, ושליש עליון דבינה, עד החזה, ששם הפרסה, ולכלים דאחורה וחיצוניות, שם בינה ותום, שם עם פרסה ולמטה. לא ברור. הוא אומר, אין כלים, אין דבר כזה שאין פנימיות וחיצוניות, והוא מספר לי על עליון ותחתון. ולמה הוא קורא להם פנימיות וחיצוניות? אלא שיש הקבלה בין פנימיות לעליון. ובין חיצוניות לתחתון. ואפשר גם לומר שיש גם הקבלה בין חיצוניות לפרטים ובין עליון וכלל וכן הלאה. אמנם הכלים דפנים והכלים דאחורה הם נכללים זה מזה, ואפילו אם תיקח את הכלים דפנים של איזה מדרגה בלבדם, אז מה זה נקרא שהם נכללים? חוק ההתקללות אומר שבכל אחד יש את הכל, אז גם בכלים דפנים יש את האחוריים של הכלים דפנים, הרי יש להבחין גם בהם, בכלים דפנים, פנימיות וחיצוניות. אשר הפנימיות הוא עיקר מדרגתם. למה? כי זה העצם שלהם, זה הכלל, דהיינו כלים דפנים, שהם כתר וחוכמה או חגת, וחיצוניותם הם רק התקללות מהכלים דאחוריים, שהם בינה ותום או תנים. ועל דרך זה, אם תיקח את הכלים דאחוריים בלבדם, הרי גם בהם יש פנימיות וחיצוניות, שבחינת התקללותם, מכלים דפנים שלמעלה נבחן לפנימיות שלהם, שהם כתר וחוכמה עד החזה, מבחינת עצמם שהם בינה ותום, שלמעלה מחזה וחיצוניותם. ועל דרך זה לכל מדרגה ולכל ספירה יש חוק ההתקללות. זאת אומרת שכל אחד בנוי מהשאר, אבל יש לשים לב מי הוא העצם או הכלל של אותה מדרגה.
כמו שבכל זכר יש צד נקבה, בכל נקבה יש צד זכר. אז למה הם לא מתנהגים אותו דבר בכל מיני תחומים? מכיוון שהכלל של נקבה הוא כלל של נקבה, יש בה גם צד זכרי, וכלל של זכר הוא כלל של זכר, ויש בו צד נקבי. אבל הוא לא צריך להתנהג כנקבה, והיא לא צריכה להתנהג כזכר. אבל צריכים לדעת שיש בהם גם את הצדדים הללו. יש לנו גם צד של בהמה, גם צד של צומח, גם צד של דומם. זה חוק ההתקללות. והנה משה ויעקב שני מרכבה לבחינת זירן פין דאצילות. אלא משה מרכבה לפנימיות הזירן פין. שם הכלים דפנים שמחזהו למעלה זה זירן פין. ויעקב הוא מרכבה לחיצוניות הזירן פין. שם כלים דפנים הנכללים בהכלים דאחוריים זה זירן פין. העומדים מחזהו למטה. יוצאים כך. שהפנימיות של יעקב היא נמצאת מחזהו למטה. והפנימיות של משה נמצאת מחזהו למטה. את כל חוק ההתקללות הסביר כדי לתת לנו טעם והבנה למה יעקב הוא בחינת חיצוניות ומשה הוא בחינת פנימיות הזעיר אנפין, ואיך זה יכול להיות שיש שתי בחינות על אותו דבר. אז הוא אמר, יעקב הוא חיצוניות ומשה הוא פנימיות, ואל תתפלא, גם לכל אחד מהם יש חיצוניות ופנימיות, וזה לא מפריע שהיחס ביניהם הוא יחס של חיצוניות ופנימיות. ואנו כבר זעיר אנפין, היא כולה והנוקב הדזירנפין היא כולה מבחינת האחוריים שמחזהו למטה דזירנפין, והיא מכונה בשם בית. אז מי זה בית? הנקבה. ונמצא אשר משה שהוא מרכבה לפנימיות הזירנפין שמחזהו למעלה, אינו מבחינה אחת עם הנוקב הדזירנפין. למה? שהיא כולה מבחינת מחזהו למטה דזירנפין. אז הוא לא יכול להיות בעל הבית שלה. ועל כן רק יעקב, שהוא חיצוני את הזירנפין, שפרושו כלים דפנים הנכלים מחזהו למטה דזירנפין, הרי יש לו השוואה עם הנוקבה דזירנפין. ובאמת הוא עושה את הזיווג עם רחל, כמו שלמדנו בחלק י' ד'. וזיווג של יעקב עם לאה, עם רחל. וזיווג של יעקב עם לאה. יעקב עם רחל עושה את הזיווג למטה מחזה, בהתחלה בקטנות. שיהיה הכלים זה אחוריים ולמטה, שמחזהו למטה. ועל כן עכשיו יעקב לאדון הבית, לבעל הבית, מארי זה ביתה, ולא משה. כי הוא במדרגה גבוהה מהנוקבה דזירנפין. וזכר ונוקבה מחויבים להיות מבחינה אחת. כי זיווג פירושו השוואה צורה. ואם זכר חושב שהוא צריך להיות למעלה מהנקבה, אינו אלא טועה. אלא זכר ונקבה מחויבים להיות מבחינה אחת. ולכן, על דרך זה, צריכה להיות ביניהם השוואה צורה, כדי לבוא לזיווג. יוצא עם כך שיעקב הוא בעל הבית. וזה אמרו, כי להיותו מרכבה של יעקב, להיותו מרכבה לחיצוניות הזירנפין, יש לו השוואה עם הנוקבה, זה זירנפין המכונה בית. ונבחן יעקב לבעל שלה. שואל, למה משה הוא לא בעלה של רחל? שהוא יהיה בעלה של רחל. אומר הוא מחזה ולמעלה. יכול להיות סבא שלה. אבל לא אבא שלה. לא בעלה. יכול להיות אולי אבא שלה. אחר שיעקב מת, אז לקח משה את הבית. אבל רק מצד אמונה. שואלנו כבר את זירן, שנקרא את בית. הוא פקד עליה באותו בחיים, בעולם הזה. ואף על פי, איך יכול לקחת? הרי אמרת לי עד עכשיו שהוא לא יכול לקחת את הבית, מכיוון שהוא מחזה בלמעלה והיא מחזה בלמטה. הוא אומר, ואף על פי שמבחינת הרוח שלו, הוא מרכבה לפנימיות הזעיר אנפין, אז איך הוא לוקח את רחל, את הבית, ואין לו השוואה עם הנוקבה. הוא אומר, מכל מקום, כל עוד שרוחו היה מלובש בגוף בעולם הזה, וכל גוף הוא כולו מבחינת הכלים דאחוריים. על כן היה לו השוואה עם הנוקבה דזירנפין מצד גופו. לא ברורה התשובה. הזוהר לא מדבר שום מילה מהעולם הזה. אלא מה רוצה לומר? וחז ושלום לומר שמדבר מגשמיות. אלא שאין בחינה שאין לה בחינה
דלת שיכולה לעורר. רק כאשר של יעקב מגולה, אין מקום לעורר את בחינת הנוקבה מצד משה. זה אותו דבר כמו שלמדנו על בחינת פרצוף אב, שיוצא על בחינה ג', שאלנו מה הוא פוחד לרדת למטה מתאמור די גלגלת, אמרנו יש לו בחינה ד', אבל יש לו רק בחינה ג', אז יתעורר לו ד', זה לא שאין לו ד', האוביות לעולם לא מזדככת. מה מזדכך? רק האוביות שבמסך, לא האוביות עצמה. האוביות תמיד קיימת. למשל בן אדם אומר, אני לא רוצה עכשיו לטוס לירח, אבל אם יעוררו בך את זה, אתה לא תרצה. לא, אין לו איזושהי השתוקקות, חולם, אני עכשיו ירוויח 10 מיליארד דולר. אבל אם ייתנו לו, הוא לא ישמח? למה ישמח? כי זה קיים בו רצון כזה. והיה גורם זיווג זירן פין עם הנוקבה במשך ימי חייו בעולם הזה, לאחר שמת יעקב. והוא נהיה בעל הבית. יוסף היה צדיק, על יד יעקב ועל ידי משה. פירוש, עברנו לעמוד כופלה מצה. כי נדבר שיעקב ומשה היו שני מרכבה לכלים דפנים דזירנפין, שם כתר וחוכמה או חסד גבורה תפארת. אלא זה למעלה מחזה וזה למטה מחזה. מי זה? זה משה למעלה מחזה, וזה יעקב למטה מחזה. כנ"ל בדיבור הסמוך, ונודע שאין זיווג אלא על ידי בחינת קרב אמצעי דני, שהוא יסוד הצדיק, והוא בחינת יוסף, כי יסוד זה בחינת יוסף. אם כך, יעקב לא יכול היה לעשות את הזיווג. לפחר לא יכול יעקב ומשה בלבדם לגרום לזיווג עם זירן פין והנוקבה. זולת, אם היו מתחמרים במדרגת יוסף, שהוא מרכבה ליסוד לזירן פין. ואז, יכלו לגרום לזיווג זול. באופן שיוסף שימש ליסוד צדיק, הן למשה והן ליעקב. שהם עשו זיווג על בחינת היסוד. כי הם עצמם למעלה מחזה. הם יכולים לעשות זיווג למעלה מחזה. אבל לא עם הנקבה של השכינה הקדושה. לכן מסתיים ביוסף, שהוא מידת הצדיקות, והוא מידת הברית ושמירה על הברית כדי לעשות את הזיווג. בעצם אנחנו לומדים על היחס בין משה ויעקב, שהיחס הזה יש לו חשיבות מאוד גדולה, וכיוון ששני מהווים את עם ישראל. ואנחנו מתייחסים יותר למשה רבנו מכיוון שהוא קיבל את השליטה לאחר שקיבל והוציא לנו את התורה הקדושה והביא לנו את התורה הקדושה במעמד הר סיני, ולכן הוא בא לתקן כמו יעקב את אדם הראשון, והצליח לתקן, ותיקן אפילו משה רבנו יותר ממה שתיקן אדם הראשון. ועל זה נדבר בהמשך. בינתיים מה שלמדנו היום, שיעקב ומשה יש להם יחס של פנימיות וחיצוניות. משה הוא הנקודה הפנימית ויעקב הוא הנקודה החיצונית. שניהם בעלי הבתים. יש פעמים שיעקב הוא בעל הבית, יש פעמים שמשה הוא בעל הבית. כאשר יעקב מת, כאשר החיצוניות נגמרת, אז מתחיל העבודה של משה, והוא בעל הבית. מתי יעקב יהיה עוד פעם בעל הבית? רק אחרי שיתאחד חזרה עם משה. אבל זה נראה בהמשך. מתי הם מתאחדים? כי הרי באמת יעקב לא מת. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה ההבדל בין משה ואהרון לשמואל? והאם גדולים הם משמואל או להפך? הסבר ונמק. שאלה שנייה, איזו בחינה של תיקון נעשתה על ידי שמואל? שאלה
שאלה שלישית, מדוע נבואתו של שמואל הייתה בגבורה ובדין, ומה זה מלמד אותנו על דרכי הטהרה? שאלה רביעית, מה היחס בין יעקב ומשה, ומי מהם ומתי הוא בעל הבית? עד כאן היום, תודה רבה.